פרשת השבוע, פרשת חוקת, שנת תשע"ה, עוסקת הפרשה בפטירתם של שניים מבניו של עמרם, מרים ואהרון. חז"ל שואלים במדרש למה נסמכה פרשת פטירת מרים לפרשת פרה אדומה. אומרים חז"ל שכמו שפרה אדומה מכפרת, ככה גם פטירת מרים מכפרת, שפטירת צדיקים מכפרת, כך דורשים חז"ל. השאלה שכל אחד שואל את עצמו, על מה כיפרה פטירתה של מרים? אם כתוב שמיתת צדיקים מכפרת, איזה אבון היה בחלל האוויר שהביא את הכפרה בעקבות פטירת מרים? אומר הספר באר בשדה שפטירתה של מרים היווה כפרה על 15,000 האחרונים שנשארו ממתי המדבר. היות ומרים הסתלקה בי' בניסן, וזה היה שנה לפני שעם ישראל נכנס לארץ ישראל, כי כעבור שנה נכנסו לארץ ישראל, שנה לאחר מכן, כתוב בחז"ל בפתיחה לאיכה, מובא גם במפרשים במסכת בבא בתרא, ש15,000 האחרונים לא נפטרו, נכנסו לתוך הבורות כמדי שנה בשנה. הגיע ליל תשעה באב, נכנסו לתוך הבור, קמו בבוקר וראו שהם חיים. הם חשבו אולי טעו בתאריך, נכנסו לתוך הבור גם למחרת בלילה ויצאו מתוכו, וכך זה נמשך עד ט"ו באב. הגיע ט"ו באב, הם ראו שהלבנה במילואה, הם הבינו שהגזרה התבטלה. אומר הספר באר בשדה, פטירתה של מרים, מה שהגמרא אומרת במסכת מועד קטן, שפטירת צדיקים מכפרת, בדיוק כמו שפרה אדומה מכפרת, הכוונה שזה כיפר על פטירתם של 15,000 אנשים, וזאת הסיבה שהם נותרו בחיים. בספר אוזניים לתורה הוא כותב את אותם דברים לגבי פטירת אהרון. התורה כותבת, התאריך היחיד שמופיע בתורה על תאריך פטירת אנשים הוא התאריך המדויק, הוא היחיד שמופיע אצל אהרון הכהן, באחד לחודש החמישי, ראש חודש אב. שואל הספר אוזניים לתורה, למה התורה צריכה לציין את פטירתו של אהרון הכהן, מתי הוא נפטר? למה התורה לא מציינת אצל משה ולא מציינת אצל מרים? מה זכה אהרון הכהן שהתורה מציינת את תאריך פטירתו? אומר הספר אוזניים לתורה, אם התורה הייתה כותבת רק שהוא נפטר בחודש אב, אז עוד יכל מישהו לומר שהוא היה ממתי המדבר ומת בליל תשעה באב ביחד עם כולם. לכן התורה אומרת, אל תשייך את אהרון ביחד עם מתי המדבר. הוא נפטר אמנם בחודש אב, אבל הוא נפטר בראש חודש אב, לכן התורה מציינת את התאריך המדויק הזה. אומר הספר אוזניים לתורה, שהיות וכתוב בפסוק ויבכו אותו כל בית ישראל, בשעה שאהרון נפטר אומרת התורה ויבכו אותו כל בית ישראל, ואומרים חז"ל שבשעה שאדם מוריד דמעות על אדם כשר, הקדוש ברוך הוא סופרן ומניחן בבית גנזיו ומוחלים לו על כל עוונותיו. אומר הספר אוזניים לתורה, היות וכתוב אצל אהרון הכהן ויבכו אותו כל בית ישראל, והיות וכל עם ישראל בכו אותו, הקדוש ברוך הוא לקח את הדמעות האלה ומחל ל15,000 איש האחרונים והוציא אותם מגזרת המרגלים. אז על פי מה שכתוב באוזניים לתורה, זה היה בעקבות פטירתו של אהרון הכהן. על פי מה שכתוב בספר באר בשדה, הוא לומד ממה שכתוב אצל מרים בגמרא מסכת מועד קטן,
למה נשמחה פטירת צדיקים לפרה אדומה, מה קורבנות מחפרים, אף פטירת צדיקים מחפרת. אנחנו רוצים היום לעסוק בפטירת מרים, זה הנושא שנעסוק, אבל לא בגופו של הפטירה, אלא התוצאה שנגרמה מהפטירה. ידוע לכולם שכתוצאה מהפטירה של מרים הנביאה, לא היה מים לעדה לשתות. לא היה מים, ולכאורה כל אחד שואל את עצמו את השאלה המתבקשת, למה לא היה מים? נכון שבערה של מרים הסתלק, אבל לכל אדם יש בבית כמה בקבוקי מים, ספר, הרי שאבו מהבאר ההיא באותו בוקר, עוד שאבו קצת מים, אז מה פתאום נעלם ולא נשאר שום מים בשום מקום, לאף אחד לא היה מים? אז קודם כל נעמוד על דברי רבותינו, ולאחר מכן ניכנס לעומק הדברים. נפסק בשולחן ארוך, היום לא נוהגים את זה, משום מה, אני חושב שלא נוהגים את זה, כתוב בשולחן ארוך יורד היה סימן שין למתת, שברגע שנפטר אדם בבניין, או נפטר ברחוב, או נפטר בשכונה, שופכים את כל המים המגולים שהיו בבית בשעה שהוא נפטר. אז בחוץ לארץ זה היה מאוד נהוג, גם היום נוהגים. מה? נוהגים גם היום? מה? אם יש מים מגולים. אין מים מגולים היום כמעט. ומים... מה? כן, אני חושב שכל הדין הזה נאמר אך ורק על מים מגולים. אז ממילא, כמעט והיום זה לא נמצא, אז רק אם מישהו שם בתוך הסיר שלו מים לפני שהבישול, אז הוא צריך לקחת ולשפוך את המים האלה. טוב, זה מה שנפסק בשולחן ערוך. אומר אבא היטב, למה צריכים לשפוך את המים? אומר אבא היטב בשם התשבץ. משום שמלאך המוות, אחרי שהוא הורג מישהו, יש לו סכין שאיתו הוא משתמש, ידוע לכולם, שרבי יהושע בן לוי בשעה שהלך עם השטן, אומר את הגמרא, הוא אמר לו, תן לי את הסכין שלך, אני מפחד, אתה הולך לקחת עם הסכין, אתה מכניס אותי ללחץ. אז לכן, הוא לקח את הסכין מהמלאך המוות, אז יש לו סכין שאיתו הוא עובד. כתוב בחז"ל, כך מביא התשבץ, שהשטן, אחרי שהוא הורג מישהו, הוא לוקח את הסכין ומנקה את הסכין במים המגולים שנמצאים בבתים. אז הוא לוקח את המים וטובל אותם, וידי שהוא טובל אותם, המים נכנסים מהסכין של מלאך המוות. אומר הספר באר הגולה, מה הראיה? מאיפה אתה יודע שזה ככה? אומר באר הגולה, הראיה מפרשת השבוע. כתוב בפסוק, ותמת שם מרים, ותיקבר שם, ולא היה מים לעדה. למה לא היה מים? לאף אחד לא היה איזה ג'רקן. אומר, כולם ברגע שנודע שמרים נפטרה, כולם שפכו את המים. אומר באר הגולה, הנה עכשיו אתה מבין שגם אנשים שהיה להם מים בתוך הבית שפכו את הכל כדי שיהיה להם המים, כי שחששו שמא הטביל מלאך המוות את הסכין. עד כאן דברי המפרשים בהלכה. מה? בא הפלואה בספרו פנים יפות ושואל הגמרא במסכת בבא בתרא בדף י' ז' אומרת הגמרא ששישה מתו במיטת נשיקה, אברהם, יצחק ויעקב, אצלהם כתוב בכל מכל כל, ואצל משה ואהרון ומרים, אצל משה ואהרון כתוב שוויה מתשם על פי השם, ואצל מרים לא כתוב אתה מתשם על פי השם. למה לא כתוב על פי השם, אומרים חז"ל? כי זה לא צנוע לומר שהיא מתה על פי השם. אז לומדים שם ממשה רבנו, כתוב אתה מתשם מרים, וכתוב אצל משה רבנו ויה מתשם משה, לומדים שם שהיא מתה במיטת נשיקה. שואל אם ככה בא להפלואה בספר שלו, איך אתה יכול לומר שכולם שפכו את המים כיוון שהלכו במלאך המוות? הרי כתוב מפורש על מרים שהיא מתה במיטת נשיקה. אומר בא להפלואה, עם ישראל לא ידע שהיא מתה במיטת נשיקה, זאת הייתה האישה היחידה שמתה במדבר, אף אישה לא מתה במדבר במשך 40 שנה, זו האישה הראשונה שמתה, ועד שהתורה לא כתבה ותמת שם, וחז"ל עומדים שם ממשה רבנו, הם ראו שהיא מתה. מאיפה הם יודעים? מתה בנשיקה ומלאך המוות. דיברנו בשנה שעברה שאף אחד לא היה בלוויה שלה.
אם אף אחד לא היה בלוויה, אז גם אף אחד לא היה בפטירה, אז הם לא ידעו אם היא מתה בנשיקה או לא בנשיקה. אז מבחינתם היא מתה, אז היא ממלאך המוות. אז כולם שפכו את המים. הוא אומר, אם ככה, בער הגולה, יש לך מקור שצריכים לשפוך את המים מהחשש שם המלאך המוות מנקה את סכינו בתוך המים המגולים. טוב. מה? מה זאת אומרת, איך יקיימו? אתה מדבר על 200, מדובר על כמה שעות מאז שמריה מתה עד שהיה להם מים. מדובר על שעות ספורות, עד מתי שמשה רבינו הביא להם מים מחדש. טוב, רבותיי, אלה הדברים שיש לנו כאן בתחילת הפרשה. אנחנו רוצים לדבר קצת על עניינים של מרים ולעמוד על כמה וכמה נקודות שיביאו אותנו בעזרת השם אל הנושא המרכזי שאנחנו רוצים לדבר בו, והוא חטא מי מריבה. אבל בלי ההקדמה שנאמר, אין לנו את הביאור שאליו אנחנו חותרים להגיע, לכן נפליג לשני יסודות נפלאים, ומהם בעזרת השם נתחבר לקראת סיום השיעור לחטא מי מריבה. חז"ל בגמרא במסכת תענית בדף ט', אומרים חז"ל, רבי יוסי ברבי יהודה אומר, שלושה פרנסים טובים עמדו לישראל, ואלו הם משה, אהרון ומרים. וגימל מתנות טובות ניתנו על ידם, הבאר, הענן והמן. הבאר בזכותה של מרים, אומר רש"י, זה הסלע וזווין ממנו מים, והיה מתגלגל והולך עם ישראל, והוא הסלע שבו היכה משה רבינו. יוצא שהסלע, הבאר, זה בערה של מרים. אומרת הגמרא, מתה מרים, נסתלק הבאר, שנאמר ותמת שם מרים ותיקבר שם. וכתיב בתרי, מיד אחרי זה כתוב, ולא היה מים לעדה לשתות. וחזרה בזכות שניהם, היא חזרה בחזרה בזכות משה ואהרון. כל אחד שואל את עצמו, אז בשביל מה היא הלכה? בשביל מה היא הלכה? אם היא חזרה בזכות משה ואהרון, אז שתישאר בזכות משה ואהרון. למה היא צריכה ללכת ולחזור? היא יכלה להישאר. בעזרת השם עוד נדבר על זה פעם, למה היא צריכה ללכת ולחזור? יש שינוי ממה שהיה אצל מרים, מאשר היה בשנה הנוספת שהבאר התגלגלה איתם, היה כמה וכמה שינויים במה שהבאר נתנה, אבל זה לא כרגע לעסוק בזה. בכל אופן, הבאר הלכה וחזרה בזכות אהרון ומרים. מת אהרון, אומרת הגמרא, הסתלקו ענני הכבוד, וחזרו בחזרה בזכות משה. מת משה, אומרת הגמרא, נסתלקו כולם. אם ככה, מסבירה הגמרא את הפסוק בנביא, ואכחיד את שלושת הרועים בירח אחד. שואלת הגמרא, וכי בירח אחד הם מתו? והלא מרים נפטרה בניסן בשנת ה-39, ואהרון נפטר באב בשנת ה-39, ומשה רבנו נפטר בחודש אדר בשנת ה-40. אז איך אתה אומר, ואכחיד את שלושת הרועים בירח אחד? אלא כיוון שמת משה רבנו, הסתלקו שלושת המתנות הטובות. החידה, רבי דוד אזולאי בספרו חומת ענך, אומר שהדבר הזה רמוז בתוך שירת הבאר, שגם היא מופיעה בפרשה. איפה זה רמוז? באר, כתוב בפסוק, תחילת השירה, עלי באר אינו לה. אינו לה, לשון נקבה, לשון נקבה, אומר החידה, זה מרים הנביאה. כשהיא הסתלקה, באר חפרו השרים, אז הבאר חזרה בחזרה בזכות השרים. מי הם השרים? משה ואהרון. לאחר שאהרון הסתלק, חזר הבאר בזכותו של משה רבינו, וזה מה שנאמר בסוף השירה, במחוקק במשענותם. למי קוראים מחוקק? אומר החידה, זה משה רבינו, שנאמר כי שם חלקת מחוקק ספון. אז אם ככה, אומר החידה, שכל דברי הגמרא רמוזים בתוך שירת הבאר. כל אחד שקורא דברי חז"ל שואל את עצמו שאלה, והשאלה היא מאוד מתבקשת. מה פתאום היה הבאר בזכותה של מרים? בשלמה המן בזכותו של משה, מובן. למה? פשוט מאוד. כי משה הוא נותן התורה שבכתב, וכל עניין המן הוא כנגד תורה שבכתב, כמו שאומרת, כמו שכתוב במחילתא, לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן בלבד. אם ככה מובן מדוע המן בזכותו של משה רבינו. למה העננים בזכותו של אהרון הכהן? גם מובן. למה? כי העננים האלה זה סמל להשראת השכינה, ואהרון הכהן באמצעות הקורבנות יצר שכינה בעם ישראל. אז זה היסוד של השכינה שהייתה בעם ישראל. הדבר הנוסף, אומרים חז"ל,
בשעה שהעננים ליוו אותנו במדבר 40 שנה, ציווה אותנו הקדוש ברוך הוא לשבת בסוכה, זכר לענני הכבוד. העננים והסוכה מופיע עליהם השם שלום, כמו שאנחנו אומרים, ופרוס עלינו סוכת שלומך. הסוכה, סוכת רחמים וחיים ושלום. הסוכה סמל לשלום, ואם הסוכה היא סמל לשלום, וגם ארבעת המינים שאנחנו לוקחים בחג הסוכות, גם הם מסמלים את השלום, כי לוקחים את כל הארבע מינים שמייצגים את עם ישראל, ואהרון הכהן הוא הסמל לשלום, כמו שאומרת המשנה במסכת אבות, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום. אז יש לנו משה באר, יש לנו משה מן, אהרון עננים, אבל מה פתאום מרים קשורה לבאר? מה לה ולבאר? שאלת רבינו בחיי, ורבינו בחיי אומר תשובה, מופיעה בספתי חכמים כאן במקום, כיוון שמרים המתינה למשה רבינו ליד היאור, ויוד המתינה לו ליד היאור, לכן היא זכתה שהמים באו בזכותה. דברי רבינו בחיי. תירוץ נוסף מופיע בכלי יקר, כתוב בגמרא במסכת סוטה בדף י' על הפסוק, ותירנה המילדות את האלוקים, ולא עשו כאשר דיבר עליהם מלך מצרים, ותחיינה את הילדים. אומרת הגמרא סוטה י' תנה, לא דיין, שלא המיתו את הילדים, אלא היו מספקות להן מים ומזון. יוצא שמרים, מי זה המילדות? אומרת הגמרא, זה אם וביתה, יוכבד ומרים. היוכבד ומרים לא רק שלא הרגו את התינוקות, ותחיינה את הילדים. הם גם סיפקו להם מזון ומים. אומר הכלי יקר, מזון? מי נתן מזון? יוכבד נתנה מזון. לכן היא זכתה לבן, שנקרא בשם משה רבינו, שנתן את המזון. בזכותו ירד המן במדבר 40 שנה. יוכבד סיפקה להם מים. יוטבי סיפקה להם, מרים סיפקה להם מים. מרים ממרים סיפקה להם מים, לכן הבאר היה בזכותה של מרים. תירוץ נוסף מופיע בשח על התורה, כותב השח, לפי שהייתה מרים מטבלת את בנות ישראל הנידות והיולדות, לכן היא זכתה שהבאר הייתה בזכותה, והייתה נקראת בשם שפרה, לפי שהייתה משפרת ומקשטת את הנשים, כדי שיתבו להם בעליהם. עד כאן דברי השח על התורה. רבותיי, אני רוצה לעמוד על שאלה שכל המפרשים שואלים אותה. הזכרנו פה שהבאר בא בזכותה של מרים הנביאה. גמרא במסכת תענית בדף ת'. שואלים כל המפרשים, בגמרא במסכת בבא מציע, בדף פ"ו, אומרת הגמרא, בשכר שלושה זכה לשלושה. בשכר שלושה, שנאמר אצל אברהם אבינו, כתוב בפסוק, שלקח אברהם חמאה וחלב ונתן למלאכים, זכו בניו למן. בשכר שנאמר, והוא עומד עליהם, זכו בניו לענני הכבוד. בשכר יוקחנה מעט מים, זכו בניו לבארה של מרים. אם ככה נשאלת השאלה, אז איך אתה אומר לי שהבאר בא בזכותה של מרים, כשהגמרא אומרת שזה היה בזכותו של אברהם אבינו? הדברים מפורשים גם בשירת הבאר, כפי שאומר התרגום יונתן בן עוזיאל, באר חפרו השרים, קראו הנדיבי עם, אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, בירה, דחפרו יתי אבהת עלמה, הבור שחפרו אותו אבות העולם, אברהם, יצחק ויעקב, יוצא שהבאר היא באה בזכות האבות הקדושים. אם ככה נשאל את השאלה, אז איך חז"ל אומרים שהבאר היה בזכותה של מרים? במדרש, שם בפרשת וירא, פרשה ממחת, אומרים חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אתה אמרת יוקח נא מעט מים, חייך שאתן לבניך מים במדבר, אתן להם מים בארץ ישראל, שנאמר, כתוב, ארץ נחלי מים, עיינות ותאומות יוצאים בבקע ובער, ולעתיד לבוא, כמו שנאמר בפסוק בנביא, ביום ההוא יצאו מים חיים מירושלים וישקו את כל העולם. אם ככה יוצא, שהבאר הזאת באה בזכותו של אברהם אבינו, אז איך אתה אומר שזה בא בזכותה של מרים? אומרים המפרשים כמה וכמה תשובות. אומר המהרש"א, אפשר שבזכות אברהם אבינו לא היינו זוכים אלא לפי שעה. אברהם אבינו היינו זוכים רק לתקופה קצרה. זה שזה היה 40 שנה במדבר, זה היה בזכותו של, של משה, אהרון ומרים. תירוץ נוסף, אומר העץ יוסף, בשכר שלושה זכה לשלושה. בשכר שאברהם אבינו עשה להם שלושה דברים,
הוא זכר לשלושה ילדים שבזכות הילדים האלה זכו לבאר, למן ולעננים. תירוץ נוסף, אומר הספר של רבי חיים שמואלביץ, הוא אומר, אברהם אבינו יצר את הגרעין, אבל גרעין שיש לך בבית לא נותן כלום. אתה מהגרעין צריך לקחת, לטעת אותו באדמה, להשקוט אותו במים ולחמם אותו. אז אברהם אבינו יצר את הגרעין, אבל מי שנטע אותו ומי שהשקע אותו ומי שזריח עליו את השמש זה משה, אהרון ומרים. כך כותב הספר, בספר השיחות של רבי חיים שמואלביץ. בספר של השם ישמואל, שנת תרע"ה, הוא כותב שהמים נכנסו לתוך הבאר בזכותו של אברהם אבינו. זה שהמים יצאו מהבאר החוצה להשקות את העם, זה בזכותה של מרים. זה שמים היו בתוך הסלע, בתוך הבאר, זה בא בזכותו של אברהם. אבל זה שזה יצא החוצה מהסלע, זה בזכותה של מרים. טוב, רבותיי, עד כאן ליקטנו ונדע שהמים באו בזכותו של אברהם, ואחר מכן בזכותה של מרים. בואו נראה מדרש נוסף, ונראה שבכלל לא בזכותו של אברהם, ולא בזכותה של מרים. אלא בזכות מי? בזכות עם ישראל. אומר המדרש, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים, הדעו דכתיב לכו לחמו בלחמי ושתו יין מסכתי. אמר הקדוש ברוך הוא, מי גרם לכם לאכול את המן ולשתות מהבאר? מפני שקיבלתם את החוקים והמשפטים במראה, כמו שנאמר, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. היות ועם ישראל קיבל במראה את המשפטים ואת העדויות ואת החוקים, זכו למים מבארה של מרים וזכו למן בזכותו של קבלת אותה מצוות. אלה הדברים. יוצא על פי מה שליקטנו פה, בזכותו של אברהם מספר 1, בזכות מרים מספר 2, ובזכות עם ישראל בעצמו. אלה הדברים שליקטנו. רבותיי, אני רוצה קצת לעשות סקירה שכדאי שנדע אותה, להשאיר את הידע שלנו, והדבר הזה נתחבר אליו בהמשך. מי הוא הראשון שראה את בערה של מרים? הבער הזה נבראה בערב שבת בין השמשות, ביום השישי לבריאה, סמוך לכניסת השבת. אומרת המשנה באבות פרק ה', מסכת פסחים בדף נ"ד, אומרת הגמרא, עשרה דברים נבראו בערב שבת בין השמשות, אחד מהם קראנו בשבת שעברה פי הארץ, אחד נקרא בעזרת השם בשבת הבאה זה פי האתון, ואחד בפרשת השבוע זה פי הבאר, נברא בערב שבת בין השמשות. רבותיי, מי הראשון שראה את הבאר הזו? מי? אדם הראשון, מאיפה אתה לוקח את זה? מה? הוא נתן לו מתנה את הבאר? שבת. זה בסדר גמור, אבל מה זה קשור לבאר? הוא לא ראה שום דבר, מאיפה לקח את השורה? הוא ראה גם את הפה של האתון? למה לא? אולי הקדוש ברוך הוא לקח אותו לסיור מודרך, לפה של האתון. טוב, מי הראשון שראה את הבאר? אף אחד לא בקטע. יצחק? לא, לפניו. אברהם אבינו. לפניו. לא, אחריו. טוב, רבותיי, הראשונה שראתה את הבאר, קוראים לה הגר. היא הראשונה שראתה את הבאר. בשעה שאברהם שם לה את החמת על שכמה ושם לה מים, כתוב בחז"ל בפרקי דרבי אליעזר בפרק למד, אומרים חז"ל, המים בחמת הספיקו לה, והמים בחמת לא היו נגמרים, אלמלא שבאמצע היא הלכה לעבוד קצת עבודה זרה. כמו שכתוב בפסוק, ותלך ותיטע במדבר באר שבע, אומר רש"י במקום בשם חז"ל, ותלך ותיטע מכאן שחזרה לגילולי בית אביה. אומרים חז"ל, היות והיא הלכה לעבוד עבודה זרה, לכן התחילו להיגמר המים מן החמת. וישמע אלוקים את כל הנער, היא שמה אותו כמרחק, כמתחווה קשת, והלכה משם ואמרה, אל ארא במות הילד. וישמע אלוקים אל כל הנער, וכתוב בפסוק שהקדוש ברוך הוא פתח את עיניה וראתה באר מים. אומרים חז"ל, פרקי דרבי אליעזר פרק ל', ושם נפתחה לה הבאר
שנבראה בערב שבת בין השמשות, והלכו ושתו ומילאו את החמת מים, שנאמר, ויפקח אלוקים את עיניה, ושם הניחה את הבאר. הראשונה שראתה את בארה של מרים, הבאר שנבראה בערב שבת בין השמשות, זו הגר. הבא בתור שראה את הבאר הזה, זה אברהם אבינו. זה אברהם, וזה יצחק, וזה יעקב. אני רוצה רק להסביר את היסוד. בארה של מרים הוא לא רק באר. אנחנו תכף נראה שהבאר הזה היה מקור להפצת תורה בעם ישראל אחרי מעמד הר סיני, וזה היה מקור להביא גרים לעולם בתקופת האבות הקדושים. אברהם אבינו לא עבד בחברת מקורות. אני רוצה לידע אתכם. כל אחד שואל את עצמו, מה פתאום אברהם אבינו חופר בארות? לא, אנשים לא היה להם מים לשתות לפני אברהם אבינו? היה מים, אז מה פתאום אברהם אבינו הולך לחפור בארות? בשביל מה הוא חפר בארות? מה המטרה שהוא חופר בארות ורעים, רבים הרועים של אברהם עם הרועים של אבימלך על הבאר? אתם גנבתם את המים, לא גנבתם את המים. חסר בארות, אבימלך לא היה לו בארות, על מה הם רבים בכלל? יש מים, תחפור עוד באר, תוציא משמיים, מה הסיפור הגדול? אברהם אבינו לא חפר בארות רק בשביל מים. נכון שהוא חפר בשביל מים, אבל לא זו הייתה המטרה שלו. מה הייתה המטרה? הבארות האלה שימשו לאברהם אבינו להפצת תורה בעולם. זו הייתה המטרה של הבאר הזאת. שמה? כל מקום גבו כסף עבור אדם ששאב מים מהבאר. אברהם אמר, אני לא רוצה כסף. אתה דולה מים? תיקח כוס, תגיד שהכל נהיה מדברו, לא צריך לברך. למה? מה זה הברכה שהכל נהיה מדברו? ככה אברהם פרסם את דבר השם בעולם, והראה לכולם איך הקדוש ברוך הוא מזריח עלינו את השמש בחינם, ונותן לנו אוויר בחינם, ונותן לנו הכל בחינם. יוצא שהבאר הזאת הייתה מקור להפצת יהדות בעולם. מאיפה אנחנו יודעים? כי חז"ל אומרים ש-48 פעמים, כך כתוב במדרש בשיר השירים, על הפסוק מעיין גנים, אומרים חז"ל בפרשת ד' בשיר השירים, 48 פעמים נאמר בתורה המילה באר. ואומרת הגמרא במסכת בבא מציע, 48 פעמים נאמר בתורה המילה גר. גר בגימטריה 203, באר בגימטריה 203. אומרים חז"ל שניהם 48, כי 48 אומר המדרש, התורה נקנית ב-48 קניינים. התורה נקנית במספר הזה. יוצא שהבאר היה מקור לתורה, לקנייני תורה, ודרך הבארות האלה הפיץ אברהם אבינו את התורה שלו. עדיין תורה לא ניתנה, אבל ללמד מי זה הקדוש ברוך הוא, זה בא דרך הבארות האלה. באר לחי? רועי זה גם? כן, לחי, אוקיי. אם ככה רבותיי, אברהם אבינו פתח את הבארות למען מה? כדי להפיץ יהדות בעולם. הפלישתים שהתנגדו להפצת התורה בעולם, מה הם עשו? הפלישתים הלכו וסתמו את הבארות. סתמו את הבארות האלה, זו הייתה המטרה, לסתום הבארות כדי שלא יהיה הפצת תורה. יצחק אבינו בא ופתח את אותם בארות שחפר אברהם אבינו. לא היה חסר להם מים לשתות, זה לא רק בגלל המים. הוא חפר את הפתח את הבארות, הוא פתח בחזרה את אותם לבבות של גרים שהפלישתים סתמו אותם. אז אברהם השתמש בבארות לתורך הפצת אמונה ויהדות, ויצחק השתמש בבארות לתורך הפצת תורה ויהדות. אלה השניים. יעקב אבינו לא התעסק יותר עם בארות. אומר המשך חוכמה, יעקב לא התעסק בגרים בכלל. הוא תחם את עצמו וסגר את עצמו. למה? יעקב אבינו נולדו לו 12 ילדים, והוא פחד שאם הוא יתעסק עם גרים, יש סכנה שהילדים שלו יימשכו אחר אותם גרים. הוא תחם את עצמו ואמר, אני מגדל את הילדים שלי, אני לא מתעסק עכשיו עם להרבות גרים. ממני מתחיל ההוויה של עם ישראל, ממילא אני לא מתעסק יותר עם גרים. אם ככה, אברהם בבארות שלו חפר אותם. והבארות האלה, אומרים חז"ל בפרקי דרבי אליעזר בפרק למד ה', הבארות האלה היה בארות של מרים. אותו דבר גם יצחק אבינו בחפירה שלו, גם היה הבאר הזו שיצא מתוך בארה של מרים. אומרים חז"ל, רבי עקיבא אומר, כל מקום שהיו אבותיו של יעקב הולכים, הייתה הבאר הזו הולכת לפניהם, וחופרים שלוש פעמים
ומוצאים אותה לפניהם. וחפר יצחק שלוש פעמים, ומצא אותה, שנאמר, וישב יצחק ויחפור את בארות המים. חפר בארץ שלוש פעמים, ומצא אותה לפניו, שנאמר, ויחתרו עבדי יצחק בנחל. עד כאן דברי המדרש. רבותיי, אם אלה הדברים, גם יעקב אבינו פגש את הבאר הזו. אבל את הבאר הזו הוא לא חפר, הוא הגיע לחרן, וברגע שהוא הראה לחרן, הוא ראה אבן גדולה על פי הבאר. הוא ראה את רחל אמנו מגיעה עם הצון, הוא גלגל את האבן מעל פי הבאר. אומרים חז"ל במדרש, מיד המים עלו לקראתו. המים עלו לקראתו, זו בארה של מרים, כך מופיע במדרש שוחר טוב בתהילים במזמור צדיק א'. עוד שניים זכו לראות את הבאר הזו, הפעם זו רבקה. אומרים חז"ל במדרש, כתוב בפסוק, ותרד העינה ותמלא כדה ותעל וירץ העבד לקראתה. אומר רש"י, למה הוא רץ לקראתה? לפי שראה שהמים עלו לקראתה. למה עלו לקראתה? כי זה בארה של מרים. אם זה בארה של מרים, ממילא זה עלה לקראתה. אותו דבר אומר הזוהר הקדוש, למה כתוב ותרד העינה ולא כתוב ותרד לעין? העינה בה הידיעה, הכוונה לעינה, הבאר המפורסמת, זו בארה של מרים. ידוע לכולם שגם בשעה שהרועים של אברהם רבו עם הרועים של אבימלך, אלה אמרו לנו המים ואלה אמרו לנו המים, אמרו הרועים של אברהם, בוא נבדוק את זה בקלי קלות, אנחנו נשלח את הצון שלנו או אתם תשלחו את שלכם. מי שהבאר עולה לקראתו, סימן שזה של אברהם אבינו. שלחו הרועים של אבימלך, לא זז שום דבר. שלחו הרועים של אברהם, המים עלו, זה הבאר של מרים. אותו דבר מופיע בדרשת מהרי אבן שואב, בשעה שאברהם אבינו אומר לאבימלך, למה העבדים שלך גוזלים את הבאר? אז הוא אומר לו, אני לא ידעתי. הוא אומר לפיחול צר הצבא, גם אתה לא אמרת לי. הפוליטיקאים הראשונים, אף אחד לא יודע. יקימו ועדת חקירה ממלכתית, יהיה בסדר. אף אחד לא שמע, אף אחד לא ראה, הכל בסדר גמור. אומר אברהם אבינו, קח את שבע הכבשות, בעבור תהיה לי לעדה, כי חפרתי את הבאר הזאת. אומר המהרי אבן שואב, מה זה הבאר הזאת? היא בארה של מרים. כך מביא בספר למכסה עתיק של מרן הגאון רבי חיים קניבסקי. יוצא שאברהם ראה את הבארות, הרועים של אברהם ראו את הבארות, רבקה ראתה, יצחק חפר את הבארות, יעקב הגיע לחרן, המים עלו לקראתו, ורחל אמנו ראתה. הפעם הראשונה האחרונה שנראתה הבאר הזאת לפני שנחשפה לכלל ישראל, אומרים חז"ל במדרש, זה היה במדיין. בשעה שמשה רבינו הגיע למדיין, והגיע וראה שהרועים נותנים מכות לבנות של יתרו, ניגש משה רבינו לסייע בידם. הוא ניגש לסייע בידם, ואז המים עלו לקראתו. המים עלו לקראתו, ואז הבנות סיפרו את זה ליתרו בבית. מיד אמר להם יתרו, קראן לו ויוכל לחם. אם עלו לקראתו המים, סימן שהוא מהצאצאים של אברהם, יצחק ויעקב, תקראו לו. יוצא שמשה רבינו הוא האחרון שראה את הבאר הזו. טוב, רבותיי, לאחר שהקדמנו את כל ההקדמות, אנחנו בעזרת השם רוצים להתחיל לבאר את הדברים באופן נפלא. אפשר להוסיף על זה דברי הזוהר. הזוהר הקדוש כותב ששניים זכו להכיר את נשותיהם בבאר, וזה היה יעקב עם רחל ומשה רבינו עם ציפורה. כך אומר הזוהר הקדוש, אמנם גם רבקה הגיעה, אבל שם לא יצחק אבינו היה שם, אלא אליעזר אברהם. שניים שזכו לראות את נשותיהם בבאר, אומר הזוהר, זה יעקב אבינו ומשה רבינו. אנחנו רוצים, מה? מה השאלה? יש לך שאלה על יתרו? על פי המדרש הזה, שככל הנראה הבנות אמרו לו שהמים לקראתו, זה לא מסתדר עם זה שהוא שם אותו בבית הסוהר. אלה שאומרים שהוא שם אותו בבית הסוהר, זה בגלל שהוא פחד, היות ומשה רבינו ברח מהכלא, אז הוא פחד שיאשימו אותו בזה שהוא משתף פעולה עם מישהו שברח מהכלא, לכן הוא שם אותו בבית הסוהר, כדי להגן על עצמו. נכון? הבת שלו לא פחדה, והוא פחד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. טוב רבותיי, אחרי הסיכום הזה אנחנו רוצים ללכת לעוד נקודה אחת
לפני שנגיע לחטא מי מריבה. הבאר הזו, כמו שאמרנו קודם, שימשה לתעשיית הגרים של אברהם ויצחק. הבאר הזו מופיעה בשם חז"ל, סייעה לעם ישראל להבין את התורה. בלי הבאר ובלי המן, עם ישראל לא היה קולט תורה. איפה זה מופיע? בשני מדרשים. האחד מופיע בשיר השירים, בפרק ב', על הפסוק, כי חולת אהבה אני, תני רבי שמעון בר יוחאי אומר, בשעה שיצאו ישראל ממצרים, למה היו דומים? לבן מלך שעמד מחוליו, אמר לו פדגוגו, ילך בנך לעסקולי. אמר לו הפדגוג המחנך שלו, תשלח את הבן שלך לבית ספר. אמר לו המלך, עדיין לא בא בני לזיווי. הבן שלי עדיין לא חזר לזיף שלו, ליופי שלו. לפי שנשתנה בחוליו, הוא היה חולה. אלא יתעדן ויתענק בני 3 חודשים במאכל ומשתה, ואחר כך ילך לעסקולי. כך, בשעה שיצאו ישראל ממצרים, היו בהם בעלי מומין משעבוד טיט ולבנים. אמרו לו מלאכי השרת, ריבונו שלם, יצאו ממצרים, תן להם יד התורה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, עדיין לא בא זיבתן של בניי משעבוד טיט ולבנים, אלא יתעדנו בניי עד גימל חודשים בבאר, במן ובסלב, ואחר כך אתן להם את התורה. יוצא שעם ישראל צריכים להתענה קודם כל במן ובבאר. בתנחום הפרשת בשלח אומרים חז"ל, לאחר שנגזרה גזרה על עם ישראל להיות במדבר 40 שנה, אמר הקדוש ברוך הוא, אם הייתי מביא אותם לארץ ישראל מיד, היו מחזיקים איש שדהו ואיש כרמו, והם בטלים מן התורה. הכפאם במדבר 40 שנה, יהיו אוכלים מן ושותים את הבאר, והתורה מתיישבת בגופם. פירוש הדבר שמן עזר לעם ישראל, לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן בלבד, וחוץ מזה הבאר עזר להם. למה עזר המן ולמה עזר הבאר? אומרים חז"ל, המן עזר לתורה שבכתב והבאר עזרה לתורה שבעל פה. אני אביא את עיקרם של דברים. דבר ראשון, בוא נלמד דברי חז"ל בילקוט שמעוני בפרשת יתרו. אומרים חז"ל, וייחד יתרו על כל הטובה. מה הוא כל כך שמח על הטובה? רבי יהושע אומר, בטובת המן הכתוב מדבר. הם סיפרו לו על המן שיש בו כל הטעמים שבעולם, ושמח שמחה גדולה. רבי אליעזר המודעי אומר, בטובת הבאר הכתוב מדבר. אמר לו, אומר משה ליתרו, הבאר הזאת שנתן לנו המקום, אנו טועמים בו טעם יין חדש, יין ישן, טעם חלב, טעם דבש וכל הממתקים שבעולם. איזה טעמים, יין, חלב ודבש ומים, וכל הטעמים, גם קולה, גם סודה, הכל יש בפנים. מי שואל אחידה בספרו דבש לפי, אם יש בו כל הטעמים שבעולם, את בשימת הצריך שיש בו טעם של חלב וטעם של דבש וטעם, תגיד כל הטעמים שבעולם, והכל נמצא בפנים. הוא אומר, בחר משה רבינו 3 דברים חוץ מהמים. מה הוא בחר? יין, דבש וחלב. לפי שלימוד התורה נמשלה ל3 דברים האלה, שנאמר דבש וחלב תחת לשונך, ונאמר, נזכרנו מקודם, לכו לחמו בלחמי ושתו ביין מסכתי, זה לימוד תורה. זה שמים נמשלה לתורה, זו גמרא במסכת תענית, הוי כל צמא לכו למים, אומר חז"ל, מכאן שהתורה נמשלה למים. אומר החידה, לכן הוא בחר להביא לו את הטעמים של המשקאות, להראות לו שהבאר הוא הכוח של לימוד התורה שיוצא מתוך הבאר. בשפת אמת, ב4 מקומות, 3 בפרשת השבוע ו1 בפרשת כי תצא, מדבר השפת אמת בהרחבה מאוד גדולה על עניין הבאר שהוא מקור לתורה שבעל פה. בפרשת כי תצא הוא מדבר על עניין שהקדוש ברוך הוא כתב בתורה לזכור את מעשה מרים שדיברה לשון הרע על משה רבנו. כותב, מה המיוחד שהקדוש ברוך הוא מזכיר את העניין של מרים הנביאה? לפי שמרים היה כוחה בפה. למה? כי קראו לה פועה. פועה הייתה פועה בפה לילדים שלה, אז הכוח שלה בפה, והיא לקחה את הכוח של הפה ואיתו פגע במשה רבנו. אם ככה כותב השפת אמת, הבחינה של התורה שבעל פה באה דרך הבאר, כי מרים הוא הכוח של הפה, ולכן תורה שבעל פה באה דרך הבאר. ולכן הוא אומר, כתוב, שמו של משה רבינו לא מופיע בשירת הבאר שכתוב בסוף הפרשה. מה כתוב? עלי באר אינו לה,
אנולה לשון נקבה, זה זכותה של מרים הנביאה. ולמה שמו של משה רבינו לא מופיע בבאר? אומר השפת אמת, סיבה פשוטה מאוד, כי הבאר לא שייכת למשה רבינו, כי הבאר היא מקור התורה שבעל פה, ומשה רבינו נחשב אבי התורה שבכתב, לכן שמו לא מופיע שם. כך כותב השפת אמת בפרשת כי תצא. בפרשת השבוע שלנו, מה? תכף. בפרשת השבוע שלנו, גם בשנת תרמ"ג וגם בשנת תרמ"ה, כותב השפת אמת, שמו של משה רבינו לא נזכר בשירת הבהר, כי משה רבינו בחינת אספקלריה המאירה תורה שבכתב, ולכן הוא אומר שמו שלא מופיע. אבל בשירה הזו, שירת הבהר, היא הכנה לתוירו שבעל פה, והיא הבהר שצריכים בני ישראל לעורר בכוח הפה, כמו שנאמר, עלי בהר אינו לה. בהמשך הוא כותב שהשירה הזאת הייתה בערב הכניסה לארץ ישראל, וכניסה לארץ ישראל לא שייך למשה רבינו, כי משה רבינו נותן תורה שבכתב, והתורה שבעל פה ניתנה לעם ישראל לדון בה. רבותיי, אני רוצה להביא עוד קטע אחד בדברי אור החיים הקדוש, לפני שנתחיל לסגור קצוות. באור החיים הקדוש, פרשת השבוע, כשהוא מדבר על שירת הבאר, כותב אור החיים הקדוש, תימה, למה לא אמרו שירה על המן? למה רק על הבאר? למה על המן לא שרו שירה? שישירו שירה גם על המן. אומר אור החיים הקדוש, לא אמרו שירה לא על הבאר ולא על המן. כי אם היו אומרים שירה על הבאר, היו גם אומרים שירה על המן. אז מה זה שירת הבאר? אומר אור החיים הקדוש, כל שירת הבאר מדברת על דבר אחד. מה הוא? מדבר רק על התורה הקדושה. באר זה תורה. כך הוא כותב. ובהמשך שלו הוא כותב, משה רבינו הוריד לנו את התורה, וזה קראו הנדיבי העם, ועמדו אחריו מקבלים ממנו זקנים ונביאים ואשי כנסת הגדולה, ופרשוה וגילו מצפוניה. וזה מה שאומר, קראו הנדיבי העם, כי תורה שבכתב ולא תורה שבעל פה, אין אדם יכול לשתות ממה. ממילא כותב לנו אור החיים הקדוש, כל שירת הבאר על מה מדברת? מדברת על עניין של תורה שבעל פה. אנחנו רוצים ללכת את הקו הזה ולומר עוד נקודה אחת. רבי חיים פלאג'י בספרו נפש החיים מביא שבאר כתובה בתורה 48 פעמים כנגד ממחת הקניינים שהתורה נקנית בהם. במה מדובר שהתורה נקנית בהם? הכוונה לתורה שבעל פה, אז באר זה תורה שבעל פה, והתורה שבעל פה נקנית ב-48 קניינים, והקניינים האלה הם יסוד ללימוד התורה שבעל פה. עוד מקור אחד בביור בפרקי אבות של המגיד מקוז'ניץ. אומר המגיד מקוז'ניץ, גם המקור לתורה שבכתב וגם המקור לתורה של בעל פה ניתנו בערב שבת בין השמשות. למה? כי בערב שבת בין השמשות נברא גם פי הבאר, זה היסוד לתורה שבעל פה, וגם המן נברא בערב שבת בין השמשות, שהוא המקור לתורה שבכתב. רבותיי, לאחר שסיימנו בסייעת הדשמיה, נוכל לחזור בחזרה לעניין, מה? הכל בסדר גמור. אם נספיק נטפל גם במנורה. נראה אם נספיק, אם לא, אז נספיק לדבר על זה פעם אחרת. רבותיי, בואו נראה את היסוד הנפלא של חטא מי מריבה. אחרי שעברנו, רק נחזור על מה שאמרנו. הבאר נבראה בערב שבת בין השמשות. המן הוא הכוח של תורה שבכתב. משה רבינו כוח תורה שבכתב, לכן המן בא בזכותו של משה. הבאר הוא בזכותה של מרים, ומרים הוא הכוח של תורה שבעל פה, כמו שאומר השפת אמת, הבאר נתגלה לאברהם ויצחק ויעקב, והבאר היה מקור להפצת תורה בעולם, כמו שהבאנו, 48 פעמים נאמר באר, ו-48 פעמים נאמר גרים, כי המקור לבאר וגר זה אותו גימטריה 203, הבאר היה המקור להפצת התורה בעולם. רבותיי, בוא נלמד את חטא מי מריבה, ונראה מה קרה כאן, שימו לב. מרים נפטרה. ברגע שמרים נפטרה, הזכרנו בשבוע השנה שעברה, שניים היו בלוויה שלה. משה ואהרון. על פי מדרש נוסף, ארבע היו בלוויה. משה, אהרון ושתי בניו של אהרון. אף אחד לא הורשע להשתתף בלוויה שלה. ותמת שם מרים, מיד קברו אותה. דיברנו בשנה שעברה, למה לא השתתפו בלוויה? טוב. אבל לא רק בלוויה שלה לא השתתפו, באף אחד מהבנים של אמרם, לאף אחד לא היה לוויה. משה רבינו עלה להר, ומי שטיפל במוות שלו היה הקדוש ברוך הוא. אהרון נפטר, מי היה בשיעת נשמה שלו?
שניים, משה ואלעזר, לא היה לוויה. אף על פי שכתוב בחז"ל שאחרי המיטה שלו הלכו 80,000 ילדים שקוראים להם אהרון, אומרים חז"ל, היות ועם ישראל שאל איפה נמצא אהרון הכהן, הראה הקדוש ברוך הוא את מיטתו פורחת באוויר. לא היה לוויה. מרים הנביאה גם לא היה לוויה, אומר המדרש. במקום אחד כתוב שניים היו, משה ואהרון, במקום אחר כתוב ארבע. רבותיי, מרים מסתלקת, מיד קוברים אותה. משה ואהרון מתיישבים שבעה. אומרים חז"ל במדרש הגדול, היו יושבים משה ואהרון ובוכים. אבלים, אחותה נפטרה, שלושה ימים לבכי. מתי נפטרה? בי' בניסן. היא נפטרה בעוד ארבעה ימים פסח. הם יושבים שבעה, אין הרבה זמן לשבת, 3.5 ימים יש לשבת שבעה. הם יושבים ובוכים, עומדים 6 שעות מאז ההלוויה, פתאום רואה אהרון להקה של אנשים, עשרות אלפים מגיעים. אומר אהרון למשה, תראה כמה אנשים באים לנחם, עשרות אלפים מכה אחת. אהרון התרגש, אומר, עם ישראל רחמנים בני רחמנים, גומלי חסדים בני גומלי חסדים. אמר לו משה, אתה לא רואה את הפרצופים שלהם? זה לא פרצופים של מנחמים, זה פרצופים של אנשים שבאים לתקוף. מיד נכנסו לתוכו ואמרו למשה, מה אתה יושב? אמר להם, מה זה מה אני יושב? אחותי נפטרה. הוא אומר, אחותך נפטרה, עוד מעט כולנו מתים. אין מים, מה אתה יושב שבעה? משה רבינו פתאום שומע שאין מים. הוא לא ידע מה לעשות, מותר לו לצאת, אסור לו לצאת, הוא אבל. מיד נגלה עליו הקדוש ברוך הוא ואמר לו, קום ולך תמציא להם מים. אומרת התורה, בואו נקרא את הפסוקים בפנים, רבותיי, כל מילה בחטא מי מריבה חשובה לנו, שימו לב. וידבר השם אל משה לאמור, קח את המטה ועקל את העדה אתה ואהרון אחיך, ודיברתם אל הסלע לעיניהם ונתן מימיו, והוצאתם להם מים מן הסלע והשקית את העדה ואת בעירם. ויקח משה את המטה מלפני השם כאשר ציווהו, ויקילו משה ואהרון את הקהל את פני הסלע, ויאמר להם שימונה המורים, המן הסלע הזה נוציא לכם מים. וירא משה את ידו ויח את הסלע במטה ופעמיים, ויצאו מים רבים ותש לעדה ובעירם. ויאמר השם אל משה ולאהרון, יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל, לכן לא תביאו את הקהל הזה אל הארץ אשר נתתי להם. הימה מי מריבה אשר רבו בני ישראל את השם ויקדש בם. אלה הפסוקים שכחת מי מריבה. יוצא שמפטירת מרים נגרם העונש למשה ולאהרון לא להיכנס לארץ ישראל. רבותיי, בוא נלמד מילה מילה. ויאמר השם אל משה, קח את המטה. איזה מטה? לא את המטה שלו, את המטה של אהרון, כי כתוב בהמשך, הוא לקח מלפני השם. איזה מטה היה מלפני השם? מטה אהרון. והקל את העדה. רבותיי, בשביל מה צריכים להקיל את העדה? צריכים להביא מים. בשביל זה צריך לעשות מצווה סקל. כולם צריכים להיות שם. אומרים חז"ל, אומר לו הקדוש ברוך הוא, כל עם ישראל בא להוציא מים. בבקשה, כולם נעמוד. אין אחד שנשאר באוהל. כל המיליונים בעם ישראל עומדים לראות את יציאת המים מהסלע. רבותיי, בשביל מה צריך את הטקס הזה? מה כתוב בפרשת בשלח? מגיעים לרפידים ואין מים. מה כתוב בפסוק? ויאמר השם אל משה, עבור לפני העם, וקח איתך מזקני ישראל ומתך אשר הקית בו את היאור, קח בידך והלכת. אז מי צריך לבוא עם משה רבינו? הזקנים. 70 איש הולכים עם משה רבינו להוציא מים. כאן מי בא? כל עם ישראל מגיע. רבותיי, למה הולכים לראות? הוצאת מים מהסלע. בשלמה, אם הסלע הזה היה נמצא על הר סיני, או על הר גלבוע, או על הר כרמל, אני מבין שעולים להר, מעלים שם את הבאר, ומשה רבינו עומד מול למטה, למטה מיליוני אנשים, כל אחד מסתכל על ההר, ומשה רבינו מדבר. איפה היה הבאר? איפה היה הבאר? למטה במדבר, על הרצפה. סלע. איך יכול להיות שמיליוני אנשים יכולים להסתכל? איך יכול להיות? רבותיי, ששמים גיגית בתשליך, עם שני קרפיונים שמזמן מסרו את נפשם על קידוש השם, שמים אותם בעצה בכנסת ואומרים לעשות תשליך. מישהו רואה את הדגים? אחד אומר בחוד, שופכים לו את כל האבונות ממרחק של קילומטר. מה אתה אומר? הוא על הבימה, זה בסדר גמור.
איך אתה יכול להעמיד מיליוני אנשים בקו אחד שכולם יראו את הבאר? בלתי אפשרי. אומר רשי, אתה יודע מה היה כאן? אומר רשי, נס! נס, אומר רשי. נקרא את הפסוק, ויקילו משה ואהרון את הקהל, זה אחד מן המקומות שיחזיק מועט את המרובה. נס גלוי! כותב בעל הטורים, לא רק נס גלוי, כולם ראו את הסלע, כמו שכתוב בפסוק, ויקילו משה ואהרון את הקהל על פי הסלע, אומר בעל הטורים, מלמד שהיו כל ישראל אל פני הסלע, פנים אל פנים. וזה אחד המקומות שהחזיקו מועט את המרובה. רבותה, אתם יכולים להסביר לי, בשביל מה צריכים להוציא מים, שמיליון אנשים רואים איך יוצא מים? בשביל מה? שמה? פרסום הנס. שמה? היה מעגל סגור. שמה? כל המיליונים האלה לא היו צריכים לראות. כי הוא אמר לו לדבר, לא לקוט את הסלע. זה רוחניות גבוהה על ידי דיבור. זה כוח עם ישראל בדיבור. אז למה כולם צריכים לראות את זה? מה, הם שומעים, אז כבר יראו. אבל שמה צריכים לראות את זה? מה? כולם צריכים להיות שם, שמה כולם צריכים להיות שם? אם אני הייתי שם, מי שאומר לי, אני ראיתי. לראות את הנס על ידי דיבור, ולא על ידי הקהל. רבותיי, בואו נלך הלאה. קח את המטה והקל את כל העדה, כולם צריכים להיות שם. אתה ואהרון אחיך. ודיברתם אל הסלע לעיניהם. מי מדבר? אהרון. אז למה כתוב ודיברתם? ודיבר, לא? לא כתוב ודיבר. מי מדבר? מי מדבר? שתיים מדברים. ודיברתם כתוב. משה אילם. משה אילם? ערד שפתיים. ערד שפתיים, אבל גם אם הוא ערד שפתיים הוא יכול לדבר. הוא דיבר עם אנשים. איך משה רבינו דיבר עם כולם? אהרון מדבר עם תוכרונות של משה. בסדר, אבל הוא דיבר. טוב, רבותיי. ודיברתם אל הסלע. שניהם מדברים. ודיברתם אל הסלע לעיניהם. רבותיי, ראיתם פעם מדברים למישהו לעיניים? איפה מדברים? לאוזניים, לא? ודיברתם אל הסלע לעיניהם? מה פתאום לעיניהם? לאוזניהם? לא לעיניהם. אמר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה את כולם פה, אף אחד לא נעדר מהמעמד, ואני רוצה כשאתם מדברים, הם יראו מה יוצא לכם מהפה. אתם יודעים איפה היה עוד פעם כזה מעמד? מעמד הר סיני. מעמד הר סיני, כולם היו שם, וכולם רואים את הקולות. אומרים חז"ל, רואים את הנשמע. מה שמדברים, כולם רואים את הדיברות יוצאים, ונעשה ראייה. רבותיי, הולכים לחזור פה על מעמד הר סיני, חוזר על עצמו פעם נוספת. ממשיך הפסוק. ודיברתם אל הסלע לעיניהם, ונתן מימיו. פירוש הדבר שאחרי שתדברו, מהי התוצאה? יצא מים. אחרי שהתורה אומרת, שדיברתם אל הסלע ונתן מימיו, אומרת התורה, והוצאת להם מים מן הסלע, והשקיטה את העדה ואת בערם. כתוב כבר ונתן מימיו, לא? אז המים כבר יוצאים. אז מה אתה אומר לה, והוצאת להם מים מן הסלע? כבר יוצאים מים. אז מה אתה חוזר עוד פעם ואומר? והוצאת להם מים מן הסלע? חוץ מזה, כתוב בהתחלה, ודיברתם אל הסלע רבים. כשיוצא המים, מה כתוב? מה כתוב? והוצאת לשון יחיד, והשקיט לשון יחיד. אז תחליט, זה דיברתם, אז למה לא כתוב והוצאתם? למה לא כתוב ויצאו? והוצאתם להם, והשקיטם את העדה. ודיברתם זה שניים, כשזה יוצא זה רק אחד. רבותיי, משה רבינו לוקח את המטה מלפני השם, זה מטה אהרון שהיה מונח בתוך קודש הקודשים. ויקילו משה ואהרון את הקהל לפני הסלע. ויאמר להם משה, שימון האמורים, מן הסלע הזה נוציא לכם מים. מה קרה? למה משה רבינו לא מקיע, לא מדבר לסלע, מיד תוקף את עם ישראל, אומר, שימון האמורים, ולא רק זה, אלא וירא משה את ידו, ויח את הסלע במטהו פעמיים, ויצאו מים רבים. רבותיי, בואו נעמוד בראש ובראשונה, על כמה שאלות של רבותינו הראשונים. שואל הרמב"ן, אם הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו לקחת את המטה, מה פירוש הדבר?
בשביל מה לקחת המטה? כדי לדבר אתה צריך מטה? לדבר אתה צריך פה? בשביל מה הקדוש ברוך אומר לו? לא, קח את המטה, דיברתם אל הסלע, קח את המטה ולדבר. כשהוא אומר לו לקחת את המטה, אומר הרמב"ן, יש במשמע להקות את הסלע, זה המשמעות, זה כביכול הכשלה. אם אתה אומר לקחת מטה, זה מובן שהכוונה להקות. שאלה נוספת, הרי בצור, כשמשה רבינו הגיע לרפידים ולא היה מים, והקדוש ברוך אומר לו, קח איתך מזקני ישראל, והמכה שהקית בו את היור, תיקח בידך, שם משה רבינו לא דיבר אל הסלע. מה משה רבינו עשה? שם הוא היקה את הסלע. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, שיזכור לנו את הזכות של משה רבינו על הסלע הח, ויצאו מים, כי אנחנו מבקשים בתפילת הגשם. אם ככה רבותיי, נשאלת השאלה, אז מה אתה רוצה משה רבינו? משה רבינו, אמרת לו כבר פעם אחת, הוא יודע שהקדוש ברוך הוא אומר לקחת את המטה ולהקות את הסלע, פתאום פה אומרים לו, לא, יש שינוי. פעם הקית, היום אתה מדבר. אתה מדבר, אבל שיהיה לך את המקל ביד רזרבה. מה שנקרא, לשעת חירום. אם יקרה משהו, שיהיה לך מקל. אם אתה אומר שלדבר בסלע מספיק, בשביל מה צריך את המקל? שאלה נוספת שאנחנו רוצים להבין. ידוע לכולם, מה שכתוב בדברי רבותינו, שבשעה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו לקחת את המטה, אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, אמר לו לדבר אל הסלע, אני אקרא אולי את הדברים שלו בפנים, אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, אמר הקדוש ברוך הוא, סב יד חוטר ניסיה, וכנס יד כנישת את ואהרון אחוך, ותומון הרחון יד כיפה בשמה רבה, ומפרשה כדהינון חמיין ואיתן מוי. אתה תיקח את המטה ותשביע אותו בשם המפורש, והוא ייתן מים. ואם יסרב לאפוקי, אם תגיד לו ותשביע אותו בשם המפורש, ובכל אופן הוא לא יוציא מים, מה תעשה? מחי אנט לחודך בחוטרה זה בידך. אז תקה אותו במכה שבידך. אומר לנו כאן התוספות רבי יונתן בן עוזיאל. בהתחלה אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מגיע את המטה. במטה כתוב השם המפורש. על פי מה שכתוב כאן, זה לא המטה של אהרון, אלא זה המטה של משה, שעליו כתוב השם המפורש. ותשביע אותו, ואם הוא לא ייתן מים, אז תקה אותו. זאת אומרת, על פי התרגום יונתן בן עוזיאל, יש כאן שני חלקים. קודם כל מדברים, לא הולך, אתה משתמש במטה. רבותיי, אני רוצה לשאול את הציבור. כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו ללכת אל הבאר, אל הסלע, ולדבר אליו, מה הוא צריך להגיד לו? מה המילים? הוא אומר, לך תדבר עם הסלע, מה תגיד לו? מה שלומך, איך אתה מרגיש, איך עבר עליך, מה להגיד לו? נא להוציא מים. נא להוציא מים. לא הקדוש ברוך הוא אמר שתוציא מים. נא להוציא מים. בסדר גמור. יש לו עוד מישהו איזה רעיון, מה אמרו לו? אני מבקש. מה אתה מבקש? הוא מתחנן למי? לסלע. אני מבקש? אני מבקש או הקדוש ברוך הוא מבקש? אבן תזעק מכיר. רבותיי, בוא נלמד דברי מדרש. אני מקריא מדרש ילקוט שמעוני כאן בפרשה. ודיברתם אל הסלע, והקיתם לא נאמר. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה זוכר שנתת מכות? מתי נתת מכות? לפני 40 שנה הגיעו לרפידים, לא היה מים לשתות, אמרת לך, קח את המטה, תן מכות. כשהנער קטן, מכים אותו ומלמדים אותו. כשהילד קטן, אין מה לדבר איתו, נותנים לו מכות. למה נותנים לו מכות? אם אתה רואה את הבן שלך, לוקח את המזלג, ומכניס את המזלג בתוך התקע, תעמוד לילד, תגיד לו, מוישלה בן 3, מוישלה, יש כאן זרם. זה של חברת חשמל. יש בזה 14 ווט. אם אתה תיגע בשניהם ביחד, אתה תעשה בזז, ותקבל זרם. יהיה גם חושך בבית. הילד לא מבין מה אתה רוצה ממנו, הוא לא מכיר, לא זרם ולא נעליים. מה אתה אומר לו? מוישלה, אם אתה עוד פעם אחת מכניס את האצבע בפנים, אתה רואה את היד, טק! ואז הילד לא יודע למה, אבל הוא יודע שמי שעושה פה עם המזלג, חוטף מכה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, כשהסלע היה קטן, הכנסת לו מכות, עכשיו הוא כבר גדול.
הוא כבר בן 40. לאדם בן 40 כבר לא מכניסים מכות. אדם בן 40 כבר מדברים איתו, אז אל תרביץ לו עכשיו. נכון, הרבצת, היה שם 70 זקנים, אבל היה קטן. היום הוא כבר גדול, ברוך השם. הוא כבר 40 שנה עם עם ישראל, עכשיו דבר איתו. ברוך השם, מה לדבר איתו? חשבתי שאומרים לו, תוציא מים, בבקשה תוציא מים. הקדוש ברוך הוא אמר, תוציא מים. אומר אייל קושימו, הנה אומר לה, הקדוש ברוך הוא, שני על הפרק אחד, אמור לו הלכה אחת, והוא מוציא מים מהסלע. תעמוד לפני הסלע, תגיד לו בריש, יסבור אלוקים את השמיים וסורת, ואורץ אסותוי ובבוי ובחושך על פני תהויים. תגיד לו פרק אחד, תגיד לו משנה אחת, ממוסה העיקרים ישמע בערבית, משעה שהכהנים חסים לכל בתרומתן. אתה רוצה? תגיד לו את הפסוק שכולם אוהבים, רבי חנניה בן עקשיא אומר, הצעה כזו בחוץ לכותל את ישראל. רק אתה אומר לו את זה, יתחיל להוציא מים, שפריץ החוצה של מים. נו, בא מוישה רבינו, במקום להגיד לו משנה, במקום להגיד לו פסוק, תופס את הסלע, מכניס לו פעמיים מכות. אמרו לך, תשמע, הוא כבר לא גרד קטן, הוא כבר בן 40, תפסיק להרביץ. בא משה רבינו, מכניס לו מכות. למה אתה מכניס מכות? אמרו לך, הוא כבר מבוגר, מה אתה מכניס לו מכות? מה אתה רוצה מהסלע? ניסית קודם, דבר איתו, שום דבר. ישר מכניס מכות. רבותיי, את מה שנאמר עכשיו, אלה דברים נפלאים שכותב הנציב מוולוז'ין, בביורו לספרי, בפרשת השבוע, וכותב את זה האוזניים לתורה בשמו בהרחבה יתרה. רבותיי, בוא נאמר את היסוד הנפלא. אומר הנציב מוולוז'ין, הקדוש ברוך הוא אמר להקיל את כל עם ישראל עוד פעם, מעמד הר סיני מחודש, ודיברתם לעיניהם בדיוק כמו שכל העם רואים את הקולות, הולכים לעשות כאן מעמד הר סיני מחודש. אתה יודע מה היה במעמד הר סיני? ברגע שהקדוש ברוך הוא פתח את הפה ואמר אנוכי השם אלוקיך, התחיל לרדת גשם. נכון, התחיל לרדת גשם. מאיפה אנחנו יודעים שהתחיל לרדת גשם? כי כתוב בפסוק, גם שמיים נטפו, גם אבים נטפו מים, כך מופיע בשירת דבורה. התחיל לרדת גשם. למה? כי כשמדברים דברי תורה, יש השפעה של שפע רוחני בעולם שמוריד גשם משמיים. ברגע שהקדוש ברוך הוא התחיל לדבר, הייתה אש בגובה עד השמיים. רבותיי, אומר הנציב מוולוז'ין, אומר תוספות במסכת חגיגה, שהגיעו שתי תנאים לברית של אלישע בן אבויה, עמדו ודיברו דברי תורה, פתאום יצא אש והגיע עד השמיים, בא אבויה עם עטף כיבוי. חבר'ה, אומר, אתם שורפים את הבית. אומר, מה שורפים? מה אתה רוצה? אפילו אנחנו לא מאשנים, על מה אתה מדבר? אומר, אתם לא רואים איזה אש יוצאת ממכם, מה קרה? אומר, אש? מה עשינו אש? יושבים אנו, מדברים דברי תורה ושמחים בדברי תורה, כנתינתה מסיני. מה מסיני באש ניתנה? אף עכשיו באש ניתנה. רבותיי, איזה מעמד הר סיני? אלף שנים אחרי מעמד הר סיני. איך מגיע שניים מדברים דברי תורה, יורדת אש? אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה ללמד את עם ישראל. רבותיי, אתם עומדים להיכנס לארץ ישראל. אין משה ואין אהרון ואין מרים. אין באר, אין מן, אין ענני כבוד. נכנסים לארץ ישראל. יאמר אדם, ריבון עדי כולן, מה ממה אני אתפרנס? עד עכשיו לא הייתה לי פרנסה בכלל. שום דבר, כל בוקר ליד הדלת מן, כל רגע היה לי מים. הבגדים, לא ניקיתי אותם, לא צריך לא מכונת ייבוש של 7 קילו ולא מכונת כביסה של 7 קילו. לא הזעתי בכלל במדבר 42-40 שנה. כתוב בחז"ל, הטמפרטורה הייתה יחידה, אף אחד לא הזיע. מי שהתלכלך לו, הוריד את החליפה, שם על הקולב, שם מלמטה את הפתק עם השם שלו, שם את זה מבחוץ, הגיע בבוקר, קיבל את זה עם ניילון, עם ניקוי יבש, פחות מ-24 שעות. העננים עשו לו פריש פרש, חדש ניקוי ג'רמק. עם ישראל עומד להיכנס לארץ ישראל, אין יותר בהר, אין יותר מן, אין יותר כביסה. עם ישראל בלחץ, מה הולך להיות? רבותיי, באים לארץ שאין בה אפילו באר, אין בה. אין בה כלום. למטר השמיים תשתה מים. במצרים מה יש? והשקית כגן הירק, מצרים נילוס. לא חסר להם מים, שוויץ. כאן בארץ הכל יבש, אין פה מים. כולם צריכים לתלות את עיניהם הבורא יתברך, ריבונו של עולם, תביא מים. מה יהיה? אין מים.
אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, בשביל זה עשיתי שברגע שמרים מתה, הלך הבאר, אין באר! מה תעשה עכשיו? תיגש לבאר ותגיד לו, ברי שיסבורו אלוהיקים את השומיים וסורץ, יבוא אהרון שהוא מצד התוירו שבעל פה דרך המנוירו, והוא יגיד משנה מהתוירו שבעל פה ממוסאי קויר משמע בארביס. אתה תגיד פסוק בתוירו שבכתב, והוא יגיד משנה בתוירו שבעל פה, ותראה מה זה. יצא לך זרנוקה של הניאגרפול. אתה תראה איזה שיטפון של מים יצא לך מהשני דברי תורה שתשמיעו. מה אני רוצה להראות לעם ישראל? אין להם שום בהרגע. לא משה רבינו יוריד את המים, ולא אהרון הכהן יוריד את המים. התוירו שלכם, שאתם עוסקים בה, היא תביא לכם מים. אומר הנציב מוולוז'ין, רצה הקדוש ברוך הוא להראות לעם ישראל מה יהיה. נכנסים לארץ ישראל ויש עצירת שמים, אין גשם. מה עושים אם אין גשם? אין גשם, מה עושים? אומרת המשנה במסכת תענית, מוציאים את התיבה לחובה של עיר. ואז הכן אומר להם דברי כיבושין, עומדים דברי תורה, מתפללים ומוריד גשם. אמר הקדוש ברוך הוא, ראית מה עשיתי פה? אין גשם! מה עושים? מכנסים את כולם ברחובה של עיר, הזקן שבחבורה אומר דברי כיבושין ומתחיל לרדת גשם. זה מה שרצה הקדוש ברוך הוא לעשות כאן בעניין של פטירת מרים, להראות לעם ישראל איך מסתדרים כאשר אין גשם בעולם. זו הייתה המטרה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אומר לנו הפסוק, כך מביא הזוהר הקדוש. אומר הזוהר הקדוש, הלא כל דבריי כאש נאום השם, וכפטיש יפוצץ סלע. תעמוד ליד הבאר, תגיד דברי תורה. מהדברים שלי שהם כאש, הסלע הזה יפוצץ ויצאו ממנו מים. אתה לא צריך להרים מקל. רבותיי, נשאלת השאלה, אז למה הוא הרביץ לסלע לפני 40 שנה? למה הוא הרביץ לסלע לפני 40 שנה? למה הוא לא ניגש לסלע ואמר לו משנה אחת שם ברפידים והיה משפריץ מים? התשובה לכך היא פשוטה, כי שם הסלע עוד היה קטן, שם זה היה לפני שניתנה תורה לעם ישראל. הם הגיעו ברפידים, ברפידים עדיין לא ניתנה להם תורה. מה יגיד להם משה רבינו? אין תורה! אז מה עושים כשאין תורה? אין תורה, מכניסים מכות. מרביצים לו! אבל היום כשיש תורה, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא צריך מקל. דבר איתו דברי תורה, יוציא לך מים בשצף, למה? הלא דבריי כאש נאום השם, כפטיש יפוצץ סלע, דבר איתו עם זול מים. רבותיי, את המילים האלה במפורש כותב אור החיים הקדוש, אתם יודעים איפה? בשירת הים בפרשת בשלח. שואל אור החיים הקדוש, אז ישיר משה את השירה הזאת. מה אתה שר שירה? תראה מה שהגמרא אומרת במסכת חולין בדף זין. רבי פנחס בן יאיר, אומרת הגמרא, הגיע לנהר גיני, הוא הלך לפדיון שבועים, חשב שמחכה לו מעבורת, הוא רואה אין מעבורת. ומהר השבועים אמרו לו, אדוני, אם אתה לא מגיע עד 10, אנחנו הורגים את השבוי. היה לו שקית עם כסף, אין, הוא צריך לעבור, יש לו נהר. מה הוא אומר? גיני, גיני, חלוק למימך, תחלוק את המים שלך. אומר לו גיני, מה פתאום? אתה עושה את רצון קונך ואני עושה את רצון קוני, מה פתאום שאני בקע? אומר לו רבי פנחס בן יאיר, אם אתה לא נפקע, גוזרני עליך שלא יעברו לך מים בעולם, אני אייבש אותך. ונפקע, עובר רבי פנחס בן יאיר, מגיע לצד השני, אומר, הלו רגע, יש לי נהג של הטקסי, באתי עם נהג דרייבר ערבי, כך גם אותו, הים נפקע, עובר הערבי. רגע, אומר, היה לנו במונית עוד אחד, היה עוד אחד שהביא חיטים לפסח, בבקשה. שואל אור החיים הקדוש, אני לא מבין, נהר גיני לא פחות גדול מים סוף, שלוש פעמים בקע אותו רבי פנחס בן יאיר, בלי מטה, בלי ארונו של יוסף, שום דבר. אמר לו, אם לא, אני אגבש אותך. משה רבינו בקע את ים סוף, כולנו עומדים, אז ישיר משה ובני ישראל. איזה התרגשות, מהחיים פשוט מאוד. שם בקריאת ים סוף היה לפני קבלת התורה, לפני קבלת התורה, למה שהיה מבקע? היום אומר החיים, אחרי קבלת התורה, הפנחס בן יאיר, הוא שולט עליו. אם הוא שולט עליו ואומר לים, תיבקע, אם לא אני מייבש אותך. איך אתה יכול לייבש אותו? הפשפשט הוא פשוט מאוד. הלא כל דבריי כאש נאום השם.
וכפטיש יפוצץ סלע, יש כוח ביד לומדי התורה גם לפוצץ אפילו סלע כדי להוציא ממנו מים. אם ככה אומר הקדוש ברוך הוא, ודיברתם אל הסלע, מי ידבר? מוישה רבינו ידבר תורה שבכתב, ואהרון הכהן ידבר תורה שבעל פה. אז מה קרה באמצע? משה רבינו הולך לחפש את הסלע, הולך לחפש איפה נמצא הסלע. הסלע, אומרים חז"ל, התחבא בין כל הסלעים כולם. באו אליו ליצנים, אמרו לו, מה אתה מחפש סלע? מה אתה מחפש? תן מכה בכל דבר יוצא מים. הקדוש ברוך הוא יש לו הבדל, מוציא מהבאר הזאת, תן מכה. הליצנים הביאו את משה רבינו לבא לכלל כעס. אומרים חז"ל בספרי, בא לכלל כעס, בא לכלל טעות, ונשתכחה ממנו מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו לדבר אל הסלע. במקום זה נתן לו שתי מכות. בתחילה כתוב נתן מכה אחת, במקום אחד כתוב שיצא טפטופים, במקום השני שכתוב שיצא טיפות דם. נתן מכה נוספת, ואז התחיל לזרום מים. אומרים חז"ל, כל זה עשה מוישה רבינו. אם ככה, מה אתה רוצה מאהרון הכהן? מה השם אהרון הכהן שאתה אומר לו, אתה לא גם לא תיכנס, מה הוא עשה? אומר הנציר, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אם אתה רואה שמשה רבינו לא דיבר דברי תורה שבכתב, אבל אתה יכלת ללכת לדבר דברי תורה שבעל פה, מה זה מפריע לך? היות ואהרון גם לא דיבר, אמנם הוא לא היכה, אבל אתה יכלת לדבר ולהוכיח להם מהכוח של התורה שבעל פה. לא עשית את זה, לכן לא תזכה להיכנס לארץ ישראל. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל בעזרת השם לומר מה שאומר הספר דעת שרגא של הגאון רבי שרגא גרוסברג. עם ישראל עומד להיכנס לארץ ישראל. עם ישראל נכנס לארץ ישראל, נכנס לדאגות גדולות של פרנסה. מה יהיה? באים לארץ, אתה לא יודע איך תסתדר שם, 40 שנה שלמדו כל הזמן תורה בישיבה, מהבוקר עד הלילה, מה יהיה? איך יסתדרו? הוא לא יודע איך יסתדרו. נו, אז מה עושים? אמר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה להראות לך, שידברו אל הסלע יוציא מים, שאנשים לא יצטרכו לעזוב את התורה הקדושה. יכולים להישאר בתורה הקדושה, ועד רבה, מי שידבר עם התורה הקדושה, הוא יהיה לו כוח לשבר את איתני הטבע. הכוח של לומדי התורה הוא הכוח החזק. מוישה רבינו, במקום לדבר אל הסלע, היכה את הסלע, ולא יצליח להוכיח לעם ישראל את הזכות העצומה שיש ללומדי התורה לשלוט על כל הבריאה כולה. וזה אומר לו הקדוש ברוך הוא, יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אני רק רוצה לסיים ברעיון נפלא, ובזה נוכל בעזרת השם להגיע אל מחר. היום הוא יום ט' בחודש תמוז. ידוע לכולם מה שנכתב במשנה ברורה, להתענות מחר. מחר הוא יום של תענית. למה הוא יום של תענית? כי ביום הזה הייתה גזרה שנשרפו 24 קרונות של ספרי קודש וספרי תורה, וזה היה בערב ראש חודש, בערב שבת קודש, פרשת חוקס. עשו שאלת חלום, ואמרו להם בשאלת חלום שזה מגיע בגלל פרשת השבוע, זוי חוקס התוירו, די גזירו דרייסה. ט' בתמוז, שיהיה מחר, הוא גיום שבו היה המצור על ירושלים, נפרץ בזמן בית ראשון. כך כתוב, בבית שני הוא נפרץ ביום 17 בתמוז. היה פריצת החומות, נפילת החומות. אז למה אנחנו היום שומרים 17 בתמוז ולא ט' בתמוז? בגלל שלנו בית שני חמיר צווי, כי הבית ראשון נבנה כעבור 70 שנה ובית שני לא נבנה. אומר השם משמואל, הבארות שעליהם דיברנו, שעליהם אותם ראה אברהם, יצחק ויעקב, אברהם חפר בארות ואברהם מפיץ גרים, בא יצחק אבינו וחפר את אותם בארות שחפר אברהם אביו, וקרא להם שמות כשמות אשר קרא להם אברהם אביו. מה השמות שהוא קרא להם? לבאר הראשונה הוא קרא בשם עסק, לבאר השנייה הוא קרא בשם סדנה, ולבאר השלישית הוא קרא בשם רחובות. אומר הרמב"ן במקום, שלושת הבארות רומזים לשלושת בתי המקדש. הבית הראשון נבנה בזכות האבות הקדושים. הוא נבנה בזכות האבות הקדושים, אומר השם משמואל, בשנת תרמ"ה, אומר השם משמואל. הבאר הראשונה שמשה רבינו מכה אותה, זה כנגד בית המקדש הראשון,
שנאמר מלפני אדון חולי ארץ. מלפני אדון זה אברהם אבינו שקרא לקדוש ברוך הוא ראשון בשם אדון. חולי ארץ זה יצחק אבינו שמשמש את המידה של פחד. מלפני אלוקה יעקב זה יעקב אבינו. הבית הראשון כנגד שלושת האבות, הבית השני הוא כנגד כלל ישראל. למה כנגד כלל ישראל? כותב המהר"ל בביאורו בנצח ישראל, כי הבית השני נבנה בזכות כלל ישראל. ולכן הבית הראשון נחרב בגלל עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. כך אומרת הגמרא מסכת יומא דף ט', האבות הקדושים תיקנו גם עבודה זרה, זה אברהם אבינו, יצחק תיקן את העניין של שפיכות דמים, ויעקב תיקן את העניין של גילוי עריות. ברגע שחזרו עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, נחרב הבית. הבית השני, אומר המהר"ל, נבנה בזכות כלל ישראל. אם הוא נבנה בתוך כלל ישראל, הוא נחרב בגלל מה? בגלל שנאת חינם. לכן קראו לבאר השנייה בשם שטנה, על שם השנאת חינם. אומר הספר שם משמואל, לכן בבאר השני של משה רבינו, הבאר השני היו צריכים לאסוף את כל כלל ישראל, לאסוף את כולם ביחד. למה? כי הוא מכוון כנגד בית המקדש השני. בית המקדש השני נבנה כאשר כולם היו באחדות. ברגע שהחל הפירוד בעם ישראל, נתפרץ כל העניין ונחרב הבית. הבית השלישי שכולנו מחכים לו הוא הבית שנקרא בשם רחובות. למה? כי הרחיב השם לנו פרינו בארץ. כולנו תפילה לפני שוכן מרומים שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יחוס וירחם עלינו, ונזכה בזכות הבאר של מרים לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.